רב סמל ראשון במילואים נדב יששכר פרחי, בן 30 מהרצליה, חובש קרבי בגדוד 7810 בחטיבת יפתח, נפל ביום שבת האחרון בקרב במרכז רצועת עזה. איתנו מעיין פרי ואחותו וגיסו ניר. בוקר טוב. מעיין, מה שלומך? בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, ככל הניתן. לא פשוט. ביחס בגילאים, בינך לבינו? 3 שנים. כולנו הבדלים של 3 שנים. וואו. בין האחים. מדהים. ספרי קצת על נדב. נדב, טוב, האמת שאתם דיברתם פה על מוזיקה לפני רגע. נדב היה איש של מוזיקה. הוא אהב שירים, אם הייתם שואלים אותו איזה שיר, על כל שיר שרק עלה לכם לראש גם משנות ה-20, הוא היה יודע לשלוף לכם אותו, הוא היה שזם מהלך. אז זה לגבי מה שדיברתם קודם, אבל נדב היה אדם מדהים. הוא היה אדם חייכן, הוא היה חבר טוב, הוא עזר לכולם, הוא היה הראשון שעוזר. כל דבר שביקשו, הוא לא ידע להגיד לו. לא היה לו את המילה לא בפה. היא לא הייתה קיימת. וואו. באמת, אבדה גדולה. אבדה גדולה, אבל אבדה טובה. כנראה שהקדוש ברוך הוא היה צריך אותו שם למעלה. בטוח. זה בטוח. ניר, מתי אתה בעצם בתור הגיס פגשת אותו, נכנסת למשפחה לפני כמה זמן? הכרנו לפני 8 שנים, כשנדב היה ממש לקראת השחרור שלו, ובדיוק תכנן את הצעת הנישואים לכלי רעייתו. אז מעיין ואני הכרנו ונפגשנו בערך באותו זמן. ובאמת, כמו שמעיין הזכירה, הדבר שאי אפשר להתעלם ממנו אצל נדב זה החיוך. החיוך שלא יורד מהפנים, האווירה הכלילה, הצחוק, הניסיון לשמח את כולם. ואם אני ממשיך גם את מה שהיא אמרה על מוזיקה, אז אחרי שהתחתנו והתחלנו כמובן לעשות שבתות משפחתיות, אז נדב היה היחיד, האמיץ היחיד, שהיה מסכים לשיר את השיר ביטי צאי, שידוע שצריך לעלות בו לגבוהים מאוד גבוהים בטון שלו. הוא היחיד ששר אותו. אז בהמשך לשיחתכם על מוזיקה. כן. וואי, יפה. מתי בכל זאת דיברתי איתו בפעם האחרונה? מתי הייתה השיחה האחרונה? מה הייתה השיחה האחרונה? ההודעה האחרונה הייתה 2 שבועות לפני שהוא נהרג, אבל הוא לא ענה עליה, הוא עדיין לא ראה אותה אפילו. השיחה האחרונה הייתה בחתונה של בדודה שלנו, שרה פרי, שאפילו הייתה אצלכם לאחרונה, בעקבות החתונה שלה. זו הייתה הפגישה האחרונה והשיחה האחרונה שלי איתו. מתי זה היה? לפני כמה זמן החתונה? שניר בסוכות. וואו. בסוכות. לפני חודש וחצי. חודש וחצי. ומה אתה זוכרים משם, מה היה שם? ספרו קצת על אותו מפגש. טוב, זה לפני הכל. האמת שכבר לא זוכרים. כן, מה, רקדתם, שמחתם, דיברתם. מפגש משפחתי. להסירים אחר כך את הזיכרון. לכולם. כן, זה את צודקת, וזה אני מסכים. אז אולי תספרי לנו אם את יודעת... היינו ביחד בסוכה, ברוך השם, יש להורים שלי סוכה מאוד גדולה. הייתם באווירה משפחתית, מה שנקרא. אולי אתם יודעים מה קרה לו? כן, בדיוק. מאוד המשפחה. הילדים. בוא נדבר על הילדים. יש לו ילדים קטנים. אנחנו יודעים מה קרה לו. כן, אתם יכולים לספר לנו? יש לו 2. עדן בת שנה. כן, עדן מקסימה. ילדה חייכנית בדיוק כמו אבא שלה. היא לרגע לא מורידה את החיוך מהפנים. היא בת שנה, אז כנראה שהיא גם לא תוריד. היא מדהימה, ממש. ויונתן, שגם הוא טק מדויק של אבא שלו, בדברים אחרים. הדיוק. הדיוק, הדיוק. נדב היה אדם מאוד מסודר, מאוד מאורגן, על גבול ה-OCD, לא OCD, אבל על גבול ה-OCD, והילד שלו בדיוק כמו. כל מקום שהוא מגיע, הכל חייב להיות מאורגן, מסודר, מתוקתק. אני מדברת על יונתן ונדב, כן? כן. ברמה הזאת. נפלאי. לא, הכל בסדר. סליחה, נפלה לי האוזניה. גם יונתן, כן. משפחה מדהימה. איך המשפחה קיבלה את זה? ילדים כל כך קטנים ואשתו, איך הם עוברים את זה? זה ממש עוד ילדים שאפשר להסביר להם אפילו איפה אבא נמצא. יונתן, אני לא יודעת להגיד אם הוא הבין. האמת שעוד לא ראינו אותו מאז.
אני מקווה שאני רואה אותו היום. הוא ממש פה קרוב, אבל גיסתי גרה ממש פה לידינו. אבל עם כל ההתרחשויות של אתמול עוד לא הלכנו לראות אותו. היא לא רוצה להביא אותו, בצדק, בצדק. וקלי היא אישה חזקה. חזקה מאוד. מאוד. זה משמח לשמוע שאתם גרים, גרים לידה, ואז התמיכה והעטיפה המשפחתית תהיה לטובה. לא, הם לא פה, הם בהרצליה. הם לא פה, הם בהרצליה, קלי. המשפחה של קלי פה. הם גדלו פה, נדב וקלי גדלו פה בירושלים, בשכונת הר חומה. הם הכירו מגיל 14. וואו. הם התחתנו. כן, כן, הם ביחד, הם יותר ביחד מאשר לבד. וואו. יותר ביחד מאשר לבד. כן. תגידו לי, ואתם יודעים מה קרה לו שם בדיוק בעזה? מה היה בדיוק הרגע ש... הלחימה האחרונה הזו? כן. כן, הסמגד סיפר לנו, הגיע לספר לנו. הם היו שני האמרים שנסעו על ציר מסוים, והאמר הראשון עבר, והאמר של נדב היה בו, ביחד עם אליהו אוחנה, שגם נהרג באותה התקלות. הופעל עליו מטען, אנחנו לא יודעים אם מרחוק או מטען שהותמן, אבל האמר של נדב התפוצץ, נדב, צערנו, נהרג במקום, אבל הוא נותר שלם, נותר שלם ושלב. הוא חייך, ראינו אותו לפני להלוויה. הוא חייך את החיוך הרגיל שלו, כאילו הלך לישון, אבל הוא חייך, הוא פשוט חייך. כן, הוא שכב שם עם חיוך. זה, אני חושבת שזה הצוואה שלו גם, החיוך. תמיד לחייך, תמיד להיות שמחים, גם אם קשה לחייך. זה משהו ישיר, ואני חושב, גם אמרתי את זה בהלוויה. אם הוא היה פה עכשיו, אם הוא מסתכל עלינו עכשיו, הוא אומר לנו, חברים, לא לבכות, הוא לא אוהב בכי, הוא לא אוהב דרמה. הוא אוהב חיוך, הוא אוהב שמחה, הוא תמיד דאג שכשמישהו בוכה, או כשמישהו עצוב, ישר הוא מעלה לו את החיוך, ישר הוא מרגיע אותו. וגם פה בשבעה, אני חושבת שזה, אני לא יודעת לגבי האחרים, אבל תפקידי פה הוא לחייך. כן, אבל המשפחה, המשפחה, באמת זה כל... האישה, הילדים, ההורים, איך זה עובר עליהם? באמת, הם צריכים לחייך, הם צריכים להמשיך הלאה? יש רגעים. יש רגעים של שמחה, שפתאום גם פוגשים אנשים שלא נפגשנו איתם הרבה זמן. אז עולה החיוך, ובלילה מגיע הזמן של המחשבות והזיכרונות. ושם אנחנו מרשים לעצמנו להתפרק קצת יותר. אבל אנחנו חזקים, וזה מה שנדב רצה שיהיה. בטוח. נדב יצא במסירות נפש עצומה. הוא ידע מה הוא משאיר מאחוריו, שני ילדים ואישה. והוא עשה את זה, והוא יעשה את זה כמו שאשתי אמרה את זה בהספד, בלוויה. היא אמרה שאם נדב היה יודע שזה מה שיקרה, הוא היה יוצא עוד פעם, ב-100%, בלי ספק בכלל. היה יוצא שוב ושוב ושוב, גם אם הוא יודע שזו תהיה אותה תוצאה. וזו מסירות הנפש שלו, מסירות הנפש שלו למען ארץ ישראל, למען עם ישראל. וזה מה שאני חושב שבלבד החיוך שהוא השאיר אחריו, זה עוד משהו שהוא רצה שאנחנו נמשיך, מסירות הנפש עבור כל הדברים האלה. שלא נשכח את זה, שיש לנו עוד משימות שלא סיימנו, יש לנו דברים שאנחנו צריכים להמשיך. שלא נפסיק, לא נפסיק לרגע, עד שנצליח, עד שננצח. בעזרת השם, בעזרת השם. אתם רוצים להגיד משהו לעם ישראל, איזה מסר, לקבוע מה שקרה לכם? זה משהו שאתם מבינים עכשיו שלא ידעתם קודם. לא הרבה, רק באמת שנמשיך לחיות. הוא באמת הלך בשבילנו, והוא תמיד אמר את זה. זה המקום שלי, זה המקום, זה העם שלנו. ראינו אתמול פוסט שהוא כתב כשהוא התגייס לצבא, שהוא אמר, עכשיו זה הזמן שלי. וזה הזמן של כל אחד מאיתנו. מי שבצבא, מי שלא בצבא. זה הזמן שלנו להיות ביחד, זה הזמן שלנו להתחזק.
וזה הזמן לדעת שעם ישראל לא הולך לשום מקום. זה הארץ שלנו וזה הבית שלנו. ממש. ואנחנו תמיד נחיה פה ותמיד נגור פה. תמיד. אנחנו מסכימים. ממש. אנחנו מסכימים. ממש, ממש. מעיין וניר, תודה רבה שדיברתם איתנו הבוקר הזה. תודה, שלא תדעו צער, תהיו חזקים. ואנחנו ננציח את החיוך של נדב לעולם, כי אני אומר שהחיוך והמוזיקה והשמחה, זה הייתה צוואתו, לפי מה שאתם אמרתם. ואנחנו מבטיחים לעזור בזה, שעם כל הבוקר, כמו שאומרים, אנשים בוקר טוב, אמרו, למה אתה בוקר טוב? למה אתה אומר שהכל טוב? תגיד שהכל קשה, כי המצב לא פשוט. אבל למרות הכל, אני אומר, לא, צריך להגיד בוקר טוב, צריך להגיד שאנחנו מקווים שיהיה טוב, להראות שמחה, למרות כל ההודעות, כל בוקר שמקבלים בטלפונים שלנו, שהנה עוד יום עבר ועוד נופלים ועוד רגעים קשים, אנחנו מבטיחים לשמור על החיוך, להגיד כן בוקר טוב, ולקוות רק לטוב ולהרבה טוב. אמן. תודה, תודה רבה שדיברתם איתנו. תודה. תודה רבה.